חבר'ה, נכון הרגע שאני סיפרתי לכם על תום וג'רי, זה מה זה מדליק. בואו אני דקה אביא, כי כבר פתחתי את זה ולא יכולתי לחכות, אבל כבר פתחתי את זה בסרטון, אז זה לא יאומן. אז זה כבר, בואו אני אראה לכם תום וג'רי. אז מה אנחנו מדברים עכשיו עליהם? בלה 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 ועל בלה בלה בלה, ולמה אני כבר לא מביא את זה? זה המטורף האמיתי בחיים. בואו תראו, אתם רואים את זה קצת חלק, זה מדליק, אני לא מאמין. וגם זה הכי מטורף, אתם ראיתם? או תראו, יש לי כאן מכונת סוכריות, מושכים ידית למטה, זה פשוט מתוק. אז אתם מכירים את הסרט של סטיץ'? בואו תראו. מה קרה לכם? אתם נראים כמו בובה שנסקרן אחרי שדרסו אותה. הותקפנו בשביל מקיקה, השקט לכאורה שלכם, על ידי חזיר ספר נוראים 14. כל מה שסיפרתי לכם, תנו לי בבקשה לייק קטן. תגידי ביי. ביי. נתראה בסרטון הבא.